הוויזרדס פותחים את עונת 21-22 ללא דני אבדיה במשחק אימון ראשון. ידענו עוד לפני כמה ימים כבר שדני לא אמור לשחק במשחק הראשון הזה, הודיעו את זה במסיבת עיתונאים של הקבוצה, והוא אמור להתחיל ולשחק את המשחק הראשון שלו בלילה בין שבת לראשון מול הניו יורק ניקס. אז זה משחק דם עונה, ואין פה באמת שום דבר שאפשר לקחת להמשך מבחינת התוצאה, אבל יש הרבה דברים בסגנון משחק של וושינגטון שיכולים להראות הרבה מאוד דברים לקראת ההמשך, ו... אני אישית מאוד מאוד אופטימי אחרי שראיתי אותם. אז לפני יומיים יצאה הודעה שדני באמת לא השתתף במשחק הזה, ורק ביום שני הוא שיחק בפעם הראשונה באימונים 5-5. הסיבה לכך היא לא בגלל שהוא לא החלים בצורה מלאה, אלא אחרי שאתה הרבה זמן בחוץ, לוקח זמן עד שאתה באמת מסתגל לאינטנסיביות של 5-5 במשחק אמיתי. זה פשוט אינטנסיביות אחרת, והתנועות שלך צריכות להיות הרבה יותר חדות. אתה אמור לעבור את כל שאר האימונים, נקרא לזה, בין אם זה אימונים לבד או 3-3, 2-2, אתם יודעים, כל מיני אימונים קצת בשביל להחזיר את הגוף להגיב בהגנה, כי להגיב בהגנה זה הרבה יותר קשה, ולהגיב גם בהתקפה, תנועות הרבה יותר אקספלוסיביות מאשר שאתה עושה סתם באימונים. וזה משהו שלא צריך להדאיג יותר מדי, כי הוא אמור לחזור למשחק הבא נגד הניקס, אבל גם שם הוא לא אמור לקבל 25-30 דקות, הוא אמור לקבל, אני מניח, בין 10-16-17 דקות גג בשביל לאט לאט להחזיר אותו לעניינים בשביל שני משחק הפתיחה. ב-20 באוקטובר הוא כבר יהיה קשיר בצורה מלאה. אז אפשר לראות פה באמת בכתבה שאנסל ג'וניור אמר שהוא שיחק רק עכשיו 5-5, ולפני כן שיחק קצת 3-3, בעיקר עם שחקנים של הג'יליג בשביל, אתם יודעים, להיכנס יותר לכושר בזמן שהשאר שיחקו 5-5, שזה קצת אולי מכניס אותו טיפה באיחור. אבל אם מסתכלים ללונג רן, אני אראה לכם הרבה נקודות מהמשחק האחרון שבאמת אותי אישית עשו הרבה יותר אופטימי בשביל הרול של אבדיה לקראת העונה הקרובה. אז חברים, עד שכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, ויאללה, בואו נתחיל. אז בחמישייה כצפוי אלו ספנסר דינווידי, ברדלי ביל ודניאל גפורד שעלה בעמדת הסנטר. אלו שלושת השחקנים שלדעתי יהיו בטוחים כרגע בחמישייה. קייל קוזמה יחד עם הצ'ימורה כנראה יפתחו בארבע, וקיספרד במשחק הזה פתח בשלוש בגלל שקלדוול פופ גם כן לא שיחק במשחק הזה, לפי הדיווחים בגלל איזה עניין עם השיניים שלו, והדיווחים היו שקיספרד שיחק במחנה האימונים מצוין, דבר שהיה בולט בחמישייה הראשונה והזכיר קצת את העונה שעברה, כשראינו אותם הרבה פעמים הולכים למהלכים של בידודים ופחות מתאמצים בהגנה, למרות שההגנה הזה יכול להיות גם בגלל שזה משחק אימון ואנשים רוצים לשמור את עצמם לקראת העונה הסדירה, שדווקא החמישייה השנייה היא זו שנתנה את הפן ההגנתי, אבל בזה אנחנו ניגע תכף. בפן ההתקפי קיבלנו קצת טעימה מי זה קייל קוזמה לקראת העונה הקרובה. למי שפחות מכיר, קוזמה הוא לא שחקן שמרבה למסור, ובדומה לצ'ימורה הוא שחקן שהוא תחנה אחרונה. כאן לדוגמה הוא לוקח שלשה שהוא באמת היה צריך לקחת, לא פוגע בטבעת, אבל בוא נגיד שזה שחקן שאין לו הרבה בושה לזרוק את הכדור לסל, והוא גם לא מרבה, נגיד את זה ככה בעדינות, לבזבז הרבה אנרגיה על הגנה, אז אל תצפו לראות ממנו גם יותר מדי בחלק הזה של המגרש. במובן הזה אפשר להגיד שקוזמה והצ'ימורה די דומים אחד לשני בסגנון המשחק, ואפשר לצפות לראות מהם פחות או יותר את אותו דבר ברגע שהכדור מגיע אליהם בהתקפה. קוזמה פתח עם אחוזים רעים מאוד מהשדה, אחר כך הוא קצת איכשהו התאזן עם 3-10 בסוף המשחק, אבל אל תצפו לראות אותו מתבייש לקחת הזריקות גם אם הוא מחטיא כמות גדולה מאוד של זריקות, ואל תצפו ממנו גם לראות יותר מדי בהגנה, כמו בסיטואציה הזאת שהוא לא שומר על אף אחד, לא פה ולא שם, וגם מאבד את הפוזיציה ההגנתית שלו בסופו של דבר לטייס, במקרה הזה הכדור הלך החוצה. אחד השינויים החיוביים הראשוניים שאפשר לראות על ההתקפה של הוויזרדס זה הריווח שיש השנה לעומת שנים קודמות. אפשר לראות איך ספנסר דינווידי במקרה הזה מנצל את זה בשביל להגיע לטבעת, ובהרבה מקרים בגלל שהכדור נע בין השחקנים ושחקנים זזים ללא כדור, היו הרבה יותר זריקות פנויות לוויזרדס לאורך המשחק. כאן קיספרט עם זריקה יפה מחצי מרחק. האינטנסיביות ההגנתית של הוויזרדס עלתה בעיקר עם אירון הולידי, שנתן כמה דקות יפות, מזכיר קצת את אח שלו במובן הזה בחלק ההגנתי, שגם מונטרזרל הוא שחקן ששם הרבה מאוד מאמץ בחלק הזה של המגרש. כאן במקרה הזה סל יפה של פורטר ג'וניור, אבל אין ספק שהולידי מקשה עליו וגם משתף את הכדור יפה בהתקפה, ובכלליות אהבתי את ההשפעה שהייתה לו על המשחק של הוויזרדס במשחק הזה, שהתבטא גם בסופו של דבר ב-17 נקודות, 4 אסיסטים ושתי חטיפות. אבל לא רק זה, ההשפעה שלו הייתה האנרגיה שהוא הביא למגרש, ודווקא בדקות של הרכב השני אפשר לראות שהכדור זז, הייתה תנועה יפה בהתקפה, ובאמת הוויזרדס שיחקו כדורסל. יש לקבוצה הזאת באמת נשקים התקפיים מגוונים העונה, השאלה באמת מה היא תעשה בחלק ההגנתי של המגרש. וצריך לזכור גם בסופו של דבר שיוסטון רוקטס היא, בוא נגיד את זה בלשון המעטה, לא הקבוצה ההגנתית הכי טובה בליגה, אז צריך לקחת את זה בערבון מוגבל. והנה מהלך שאנחנו הולכים לראות הרבה השנה, החדירה הזאת ימינה אחרי הפיק אנד רול עם גפורד שמתגלגל לסל. שימו לב לתנועה הבאה, שפה הוויזרדס מסדרים חסימה כפולה לשחקן שבא מהכנף, במקרה הזה ראול נטו, אבל שימו לב מה זה עושה לצבע, איך זה גורם לצבע להיות הרבה יותר מרווח, ואיך תנועה ללא כדור של שחקנים אחרים שבכלל לא נמצאים במהלך גורמת לשאר ההגנה להיות מרוכזת בהם. כאן הסנטר מגיע לעזרה וגפורד מנצל את זה בשביל פוטבק יפה, אבל התנועות הדי בסיסיות האלו גורמות לכל ההגנה להיות עסוקה בכמה שחקנים
השחקנים ובמה התנועה הולכת להיות, ובעצם מפנה לשאר השחקנים את המרווח, במקרה הזה לדין ווידי שהוא סלשר מצוין. וכשהתנועות האלה לא עובדות, אז פשוט חוזרים חזרה לפיק אנד רול עם גפורד או עם מונטרז הראל, תלוי מי נמצא על המגרש, הגלגול שלהם מכריח את העזרה ומייצר מצבי כליאה טובים גם אם לא נכנסים. ובכלליות, לפחות מהמשחק הראשון יש תחושה שהקבוצה הזאת הרבה יותר משתפת את הכדור, משחקת אחד בשביל השני, כל אחד כמובן רוצה את הנקודות שלו ואת הזריקות שלו, אבל ההבנה הזאת שביחד מגיעים לזריקות הרבה יותר טובות ואיכותיות היא מדבקת, וגם התנועות הבסיסיות של הוויזארד זה תנועות שהרבה מאוד שחקנים נוגעים בהם בכדור, מעורבים בהתקפה וזזים, הקבוצה בתנועה, מה שמעסיק את ההגנה באופן תמידי ונותן הרבה יותר חופש פעולה לשחקנים בחלק ההתקפי ולכל שחקן באמת לשחק את הרול שמתאים לו. אם שמים רגע את החלק ההגנתי בצד שעוד מצריך תיאום, הוויזארדס בחלק ההתקפי, שוב, בכל בערבון מוגבל, זה משחק טרום עונה נגד קבוצה כמו יוסטון, היא קבוצה שלא נראה לי תתקשה במידה והיא תזיז ככה את הכדור בחלק ההתקפי, בטח שיש לה שחקן ונשק התקפי כמו ברדלי ביל שמושך כל כך הרבה אש. השאלה היא באמת כמה הוא ימסור במהלך העונה הסדירה, והאם הוא באמת יהיה מוכן לשתף את הכדור בצורה הזאת, כי בינתיים הקבוצה נראית שמשתפת את הכדור, וזה משהו שדני יפרח בו במידה ובאמת זה ימשיך במהלך העונה הסדירה. בנוסף, יכולנו לראות שחלק מהמהלכים אנסל ג'וניור הריץ דרך הסנטרים, דרך גפורד ודרך הראל, שחיפשו את השחקן הפנוי, שהשחקנים, בין אם זה ביל ובין אם זה דין ווידי, עושים תנועה ללא כדור, שכל מי שתוהה לעצמו מה זה אומר שדני אולי יהיה פליימייקר שני בקבוצה השנייה או פליימייקר ראשון, זאת הכוונה, שהוא כנראה ישחק ברול הזה, לא כסנטר כמובן, אבל כשחקן שמקבל את הכדור באזור הטופ אוף דה קי ומקבל החלטות ובעצם מניע את ההתקפה. בנוסף, עוד סימן חיובי שדיברתי עליו הרבה בשנה שעברה, שימו לב כאן למיסמט שיש למונטרז הראל על שחקן נמוך ממנו, במקרה הזה קווין פורטר ג'וניור. דין ווידי הולך אחורה ופשוט נותן לו את המרחב לשחק ולנצל את המיסמט הזה, ללכת לכיוון הטבעת, במקרה הזה הוציא שתי זריקות עונשין. אם משחקים בצורה כזאת, הרבה יותר קשה להגנה לעשות התאמות, לבוא לעזרה, כי הם יודעים שברגע שהם באים לעזרה הם משאירים שחקן פנוי, והשחקן הפנוי יקבל את הכדור ויקבל מבט טוב לסל. מאוד מסקרן אותי במשחקים הבאים, האם זה משהו שימשך, האם זה משהו שיגרר גם לעונה דירה, כי אם כן, זה הצורה שבה צריך לשחק כדורסל ולנצל את היכולת ההתקפית שיש לקבוצה הזאת. הרי בסופו של דבר, גם מבחינה התקפית, היא לא קבוצה מושלמת, אבל שימו לב גם כאן שיש בידוד, אף שחקן לא יכול לבוא לעזרה. מדי פעם יצטרכו גם את הבידודים האלה ולנצל את היכולת של דין ווידי ושל ביל לייצר נקודות מכלום, וזה תמיד משהו שמגיע בצורה הרבה יותר קלה אחרי שמשתפים את הכדור ושחקנים נוגעים בו, וההגנה מרגישה שאין לה איזה איש אחד רק להתמקד בו, למרות שבמקרה הזה כמובן שברדלי ביל הוא האיש, אבל ברגע שהוא משתף את הכדור ושאר השחקנים קולים, כמובן שאין להגנה יותר מדי כבר מה לעשות. אכן במובן הזה, בהרכב הנוכחי, הגיוני שקיספרד גם יהיה על המגרש, בגלל שקיספרד כל מה שהוא עושה זה לרווח, והוא באמת יכול לענות על הצורך שציפו מדני לענות עליו בשנה שעברה, של לעמוד בפינה, לקבל את הכדורים האלו ולקלוע אותם כשהוא פנוי. לחלופין, במידה וזה לא יהיה קיספרד, זה כנראה יהיה קלדוול פופ שיחזור באמת מהבעיית שיניים שלו או הנערף מה. בסיום, אמנם הוויזרדס מפסידים, אבל באמת שאין לתוצאה במשחק הזה שום חשיבות, יותר לסגנון ולשיטה שבהם שיחקו. כרגע מה שנשאר לנו לעשות זה לראות איך דני משתלב בתחס בתוך הדינמיקה ובתוך הקבוצה, בתוך הרוטציה כאן, כשהוא אמור להיות שחקן חמישייה שנייה, לעלות מהספסל, ועל פי מה שווס אנסל ג'וניור אמר, להיות פליימקר משני בחלק מהמקרים. נקווה באמת שזה יהיה המקרה והוא יוכל לתפוס רול יפה, אבל אין ספק שיש לו תחרות קשה מאוד על העמדה כאן, בין אם זה קוזמה, בין אם זה קיספרט וקלדוול פופ שאמור לחזור גם לקראת המשחק הבא. חברים, אם אהבתם, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, אני עוקב כאן אחרי אבדיה לאורך כל עונת ה-NBA שלו. יאללה ביי.